הדובר הבא שלנו, דוקטור יוחנן בן יעקב, הוא איש חינוך ופעיל ציבור בציונות הדתית. בין השנים 1982 ו-1988 הוא כיהן כמזכ"ל בני עקיבא, היה גם יושב ראש מועצת תנועות הנוער בישראל. בעבר שימש יושב ראש הנהלת קיבוץ כפר עציון והיה חבר במוסדות תנועת הקיבוץ הדתי. יוחנן בן יעקב ‫רבותיי, שלום לכולם. ‫ראשית, אני מבקש להודות על ה... גם על ההזמנה לבמה ולפורום המכובד הזה, ‫וגן ההזדמנות לקחת אתכם ‫למסע קצת שונה ממה ששמענו עד עכשיו, ‫אולי פותח אופק קצת שונה ‫בתוך העולם שאני בא ממנו, ‫ואני אנסה לקראת הסיום ‫להתייחס לשאלה ‫שפרופ' הראל העלה פה. איזה רעיונות צריכים לוותר, ממה אנחנו צריכים להיפרד. אבל לא בהיבט הפוליטי, אלא בהיבט באמת רעיוני. תראו, הכותרת הייתה מתנועה ציונית דתית לבמירכאות מפלגה ציונית דתית. אני מבקש להציג משהו באמת על הציונות העתיד שהיום זה לא סוד, היא גורם מאוד מאוד מרכזי בציבוריות הישראלית ובממשלת ישראל. גם. 1902 יסד הרב ריינס את הסיעה הציונית דתית בקונגרס הציוני וקראו לה המזרחי. זאת הייתה פריצת דרך כפולה. אחת, שיתוף פעולה עם עוברי עבירה כמו שקראו לזה אז, חילונים כמו שקוראים לזה היום. השנייה הייתה יוזמה אנושית לקחת ולהביא את, לתחיית עם ישראל, בניגוד למה שחשבו רוב היהודים באותם ימים. 1904 יסד הרב ריינס בהחלטת ועידת המזרחי, שהוא רק הקים אותה, ישיבה תיכונית. זאת פריצת דרך עצומה. הוא כבר ניסה קודם, אבל הקים ישיבה תיכונית, זה דבר בלתי מקובל לחלוטין, לא מוכר. הוא ביסס למעשה את הציונות הדתית על שני עמודים, על שתי רגליים, קודש וחול, תורה או מסורת ומודרנה, וזה היה לו מאוד חשוב החיבור הזה, חיבור בין שני עמודים. והחיבור הזה נמשך, 1920 הקים הרב יצחק ניסנבוים, אחד מגדולי רבני הציונות העתיד שנמחק לנו, צערי הרב, ישיבה תיכונית בוורשה, הייתה גדולה והוציאה מיהם, מהם כמה וכמה אישי ציבור חשובים. והרב ליסנבוים בן השאר כתב גם אמר, בוודאי שצריכים ללמד את הבנים גם לימודים כלליים, לעמידם על ערכה הגדול של התרבות הכללית. בלי חולין אין קודש, בלי לימודי חול אין למעשה לימודי קודש, ותחשבו על זה בהקשר של מה שקורה בחוגים מסוימים דתיים לאומיים בימינו. הוא יזם שם ישיבה מקצועית ועוד הרבה קודם הוא יזם חינוך תורני לבנות, זו הייתה פריצת דרך מוחלטת, הוא תמך במתן זכות בחירה לנשים, אגב בניגוד לעמדתו של הרב קוק, לימים היה הרב הראשי לארץ ישראל, הוא ניסח ב-1938 הצעת חוקה למדינת ישראל בהיבט של דת ומדינה והוא הבין שזה חלק מתפקידו כמי שהיה לימים נשיא המזרחי בפולין. במילים אחרות, הציונות הדתית הזאת, שאנחנו מכירים אותה עד היום, דוקטור בורג, יוסף בורג, האבא, הכיר אותה, הגדיר אותה כתנועה של מקף. תנועה שיש בה כפל נאמנויות וכפל מושגים. היא חיה מתוך שניות. תזכרו רק על המושגים. ציונות דתית, תורה ועבודה, הפועל המזרחי, הקיבוץ הדתי, תורה ומדע, חוק והלכה ועוד ועוד ועוד. אנחנו חיים, אלה שחיים את הציונות הדתית את המקורית, חיים מתוך כפל נאמנויות קבוע. אם תשאלו אותי, ההגדרה שאני מגדיר קודם כל לעצמי, היא פשוטה. כל בני האדם חיים באיזשהו אופן על ציר האורך. ההיסטורי מתחיל בעם היהודי מאברהם אבינו וממשיך. קץ הימים. והציר הזה מתמצא בעולם היהודי בעיקר במסורת, לא רק. ויש ציר הרוחב של הכאן ועכשיו, ציר הרוחב הזה של החברה והקהילה והמדינה והעולם כולו. הצ... יש ציבורים גדולים שחיים על ציר האורך, ויש ציבורים גדולים שחיים על ציר הרוחב. הציונות הדתית בחרה להתייצב במפגש ולקחת אחריות טוטאלית על שני הצירים האלה, גם על ציר האורך וגם על ציר הרוחב. זאת בחירה מאוד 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 בעייתית, מאוד בעייתית, כי היא מציבה אותך בנקודה שהיא סוערת, היא רוויית מתחים, היא לאורך כל הדרך מעמידה אותך בדילמות ובקונפליקטים בלתי אפשריים. נאמנות לציר הזה, נאמנות לציר הזה, ואיך אתה מאזן ביניהם. וזה סודה של הציונות הדתית, זה הכפל הגדול שבתוכה, ואני חושב שאין בה אף פעם הכרעות חד משמעיות טוטליות, או כך או כך, או נאמנות לצד א', או נאמנות תמיד, זה גם וגם. כדי, במקום להביא מחקרים, אני אשתף אתכם בבדיחה שהייתה בוורשה, בחוגים החרדים. הפסוק אומר על רבקה אמנו, אשתו של יצחק, האמא של יעקב ועשיו, ויתרוצצו הבנים בקרבה. על הבלגן בהיריון. ולפי חז"ל, כשהייתה עוברת על יד בית מדרש, אז הוא היה קופץ לצאת העובר, רוצה ללמוד תורה. וכשהיא הייתה עוברת על יד בתי תרבות נוכרים, גם כן הוא היה קופץ לצאת. עכשיו, אולטרסאונד לא היה, והיא לא ידעה שיש תאומים בבטנה. היא הייתה בטוחה שזה אותו אחד. אותו עובר קופץ לבית המדרש וקופץ לאוניברסיטה ולכל תרבות של הגויים. ואז היא תפסה את שערות ראשה ואמרה, אוי ואבוי, יש לי מזרוחניק בבטן. הארסיים שביניהם הוסיפו עוד משהו, הקדוש ברוך הוא מרגיע אותה, הוא אומר לה שם לפי הפסוק שני גויים בבטנך, גויים הכוונה בתנ״ך עמים, היום גויים הכוונה אנשים שאינם יהודים, אבל אז גויים היה עמים, שני אומות בבטנך, אמרה רבקה בלשון ימינו לפי החרדים במזרח אירופה מוטב שני גויים ממזרוחניק אחד. <laughs> חברים, זה מבטא באופן עמוק מה זה הציונות הדתית, בעיניי לפחות. והבדיחה הזאת אני חושב שהיא משקפת את זה, מי שנתן לזה ביטוי מופלג ומוצלח מעין כמו היה הרב אברהם יצחק הכהן קוק, האבא, שדיבר על שלושה כוחות שמתאבקים בכל אדם, בכל אומה, בכולם. כוח אחד הוא מגדיר אותו בווריאציות שונות, הקודש או התורה או האורתודוקסיה, כוח שני האומה, הלאומיות, הציונות, וכוח שלישי האדם, הליברלי, ההשכלה, ושלושתם מתאבקים, ושלושתם שווים, וכל אחד מנסה לדחוק את האחרים מה, מהמשחק, ולהשתלט על האדם. והרב קוק אומר, אומללים נהיה אם נניח אותם במאבק הזה, זה על זה. והוא מדגיש שם אין הפרדה בעניין הזה בין הקודש לחול, כולם בבעיה. בסוף הוא אומר במצב בריא יש צורך בשלושת הכוחות האלה גם יחד מתוך איזושהי הרמוניה. ואני חושב שזה בדיוק מה שעשתה הציונות הדתית, לנסות לייצר הרמוניה בין הכוחות האלה, האלה. אלא שבשורה האחרונה, בפסקה האחרונה מוסיף הרב קוק ואומר שיש גם קודש עליון ברמה השמימית האלוהית שהוא מעל כולם והוא אחד ושם האחדות היא מוחלטת ותכף נחזור לזה במילים פשוטות הציונות הדתית שניות טבועה בה אבל היא דבקה בקנאות בנקודת האמצע הזאת בחיבור לעמוד שם וזה סיפור מאוד מאוד קשה כי הסיפור הזה פותח לדגשים שונים בתוכה הוא פותח למחלוקות, לסתירות, לפיצולים ולפילוגים. הכל בגלל הניסיון לעמוד שם באמצע. כל אחד נמשך לכיוון שלו. השניות הזאת מעוררת קושי חינוכי עצום. מאוד מאוד קשה למכור לילדים ולצעירים, גם למבוגרים. דרך כל כך לכאורה נראית פשרנית, או גם וגם, היא קיצונית ביכולת שלה לעמוד בנקודה אחת. אבל הנקודה הזאת מובילה אותה להכרעות מאוד לא פשוטות, בכל מקום היא חסרת כריזמה, אין לה להט, היא נתפסת כרופסת וכך נתפסת המזרחי לאורך שנים רבות, תחויה, סולית וכולי. זה לא נכון אבל כך היא נתפסת גם על ידי אנשי המזרחי. הכפילות הזאת יוצרת מתח פנימי, זה היתרון הגדול שלה, כי מונעת את האפשרות מקבוצה אחת או מכוח אחד להשתלט יוצרת תמיד איזונים כי במקום שיש שני כוחות, שלושה כוחות, יש תמיד איזשהו איזון ביניהם אם אתה לוקח את שלושתם ברצינות. במלחמת ששת הימים לציונות העתיד קרה מהפך ותוך תקופה קצרה בעקבות האופוריה של המלחמה הזאת בהשראה שלה פרצה לליבת הציונות הדתית תורת הרב קוק בפרשנות, אני מדגיש, של בנו, רב צבי יהודה ושל תלמידיו. והתחילה לפרוח ישיבת מרכז הרב שהייתה לספינת הדגל שלנו. אחד הרבנים אמר, כתב באותם ימים כך, קצת אחרי מלחמת ששת הימים: נכנסנו לציונות של גאולה, אשר מבשרה ופרשנה הגדול היה הרב קוק. האם ניתן לראות את הדבר הזה, את החוויה האנושית הכוללת היהודית הזאת, בממד אחר מאשר הממד המשיחי אנחנו נכנסים לשלב שאין ממנו נסיגה זו הדגשה חשובה בדור של גאולה שימו לב משקל המעשים שלך שונה ממשקלו של כל מעשה שנעשה בדורות שעברו כל צעד שלך יש לו משמעות אחרת לגמרי אתה חי בהשראה ובתפיסת גאולה והוא סיים ואמר אנחנו מסוגלים להביא את הגאולה השלמה זה בידינו בעמדות שלנו אולי הפתיע אתכם את הדברים האלה כתב הרב יהודה, יהודה עמיטל מי שהיה ראש ישיבת הר עציון זה עד מלחמת יום הכיפורים מהמובילים איך חנן פורץ זכרו לברכה חברי לקיבוץ אמר לי ספרו של הרב עמיטל המעלות ממעמקים זה המניפסט שלנו בגוש אמונים אבל בעקבות מלחמת יום הכיפורים עברה עמיטל עבר שינוי גדול מי שיודע ולא ניכנס לזה תלמידו של הרב עמיטל הרב יובל שרלו שיאריך ימים כתב כך במאמר גדול וחשוב משנתו של הרב קוק מתבססת על עיקרון שונה באופן מהותי מזה של הציונות הדתית הקלאסית של הרב ריינס אין היא טוענת כי אנו ניצבים על שתי רגליים הקודש העליון הוא מבט היחיד בו אנו מתמודדים על המציאות. יש רגל אחת ויחידה, הקודש העליון. אין, כל מערכת האיזונים הלכה לאיבוד. עכשיו צריך לומר בגלוי, הרב קוק שמוצג כמייסד הציונות הדתית וכולי, הוא היה יהודי חרדי. השקפת עולמו הייתה חרדית, הוא היה קרוב מאוד לאגודת ישראל, הוא מעולם לא היה איש הציונות הדתית, הוא לחם נגדה, וזה איזה מין עוד טעות שמתרוצצת אבל מי המשיך את הדרך של הרב ריינס ושל הרב ניסנבום בהקמת ישיבות תיכוניות? מישהו יודע בארץ מי הקים ישיבה תיכונית? איזה ישיבה תיכונית? הרב נרי המצוין, כולם אומרים לי את זה אבל מה לעשות סליחה ומחילה? תשובה לא נכונה, מה לעשות? הרב נרי היסד היה שותף ליסודה של ישיבת בני עקיבא בכפר הרועה, זה נכון? רק רגע, הרב יוגל הקים אתם צודקים אבל זה אין לי זמן עכשיו אתם צודקים הרב נריה הקים בכפר אורוי ישיבת בני עקיבא והוא הכריז לא ייכנסו לימודי חול לישיבתנו בני עקיבת, ישיבת בני עקיבא, ישיבה נקראת תיכונית רק אחרי שהוא נשבר והצליחו להזיז עוד קצת נכנסו לשם לימודי חול כל השנים הראשונות לא היו לימודי קודש, איך הוא אמר לנו? עשבים יצמחו על כף ידי ולא ייכנסו לימודי חול לישיבתנו. כי באיזה ישיבה בעולם מכניסים לימודי חול? אבל הכניסו, בימי הרב ריינס, בימי הרב ניסנבום, הוא הלך אחרת, אחרת לגמרי. הרב נריה, שמוגדר כאבי דור הכיפות הסרוגות, וזה לא מקרה, היה מחנך כריזמטי רב השפעה בצורה, אבל אני שמעתי מ... אחד מהדמויות באמת הכי קרובות שהיו אליו בכלל, שיעות חשובה, הוא היה איש של שלמות, של אחדות מוחלטת ואפשר להראות שורה ארוכה של החלטות שלו שתואמות את העולם החרדי או את העולם הזה שמשנת הרב קוק של האחדות המוחלטת הביאה ולא של הציונות הדתית ולכן הוא חלק עליה ולכן הוא לא הסכים לישיבה תיכונית ויש שורה ארוכה של דברים כאלה הוא בעיניי אבי התנועה החרדית דתית לאומית מה שנקראת חרד"ל מקביל למפד"ל והוא העביר את התנועה הזאת יחד עם אנשים נוספים מכפילות לאחדות וביטא את זה פרופסור מרדכי ברויר, במילים קצרות אבל מחודדות מאוד התנועה הדתית לאומית אימצה לעצמה את דגלו הרעיוני של הרב קוק זה היה מקובל והרווח רבים וטובי בניה הגיעו לידי הקצנה כפולה חרדיות מוגברת עם לאומיות מוגברת עד לאומנות דואליזם קיומי מפוקח של ריינס נדחה בפני המוניזם של הרב קוק זאת חברים בעיניי הבעיה המרכזית של הציונות הדתית הוא תראו, הוא בא השלב השלישי והשלב השלישי היה התחלת קריסת חזון הגאולה הזה מלחמת יום הכיפורים והסכמי קמפ דיוויד והסכמי אוסלו וההתנתקות לא ייכנס לדיון על כל אחד מהם הציבור הזה חטף את המהלומות הדתי את המהלומות הקשות ביותר שציבור כלשהו קיבל בחברה הישראלית ובסך הכל עמד בהם הרבה יותר בכבוד עם הרבה יותר נאמנות למדינה ולעם ממה שאפשר היה לתאר ואחר כך בא פירוק עידן האידיאולוגיות עידן האידיאולוגיות של ראשית המאה ה-20 הפך ב לקראת סיומה של המאה ה-20 לתרבות פוסט מודרנית ופה קרה שבר גיאולוגי מאוד מעניין כי כשהציונות הכללית כבר ירדה מעידן האידיאולוגיות הציונות הדתית הייתה בשיא תנופת העולם האידיאולוגי שלה והבעיה הזאת בחלקה נמשכת עד היום ויש לה עד היום השלכות שונות לקראת סיום אני אומר כך הציבור הדתי-לאומי אני בכוונה משתמש בביטוי הזה נחלק בין ציבור דתי, ציוני דתי שהוא הרוב כשבעים אחוז בהערכה מאוד גסה לבין צידור חרדי לאומי שהוא בערך 30%, אחוז אבל הוא היום הפנים של התנועה הזאת. יש פה בעיה חמורה מאוד. הנקודה המרכזית היא היחס למודרנה. שם נבחן העניין ולכן הציבור החרדי-לאומי מתנגד למעמד האישה וליחס לנוכרים וליחס לגלויי ראש והפנמת הדמוקרטיה ויחס למערכת המשפט למעמד הרבנים וכולי וכולי. זה הכל נובע מאותה נקודה ממה שאנשי הציונות הדתית הקלאסי חאו כ... משימה מרכזית נכונה לבין מה שהציבור החרדי נאמני תורת הרב קוק בפרשנות של בנו ותלמידיו דוחים והם דוחים את זה בתוקף מי שמכיר יותר ממה שזה מוכר בציבור. אני אסיים בשתי הערות חברים. הערה אחת סמי פוליטית ואני מתנצל אבל אני מרגיש שאני חייב לומר אותה. תראו יש לי ביקורת חריפה ביותר על המפלגה שמכונה מפלגת הציונות הדתית היא גזלה שם של תנועה מפוארת לא בדין ולא ביושר וזה דבר נורא בעיניי היא לא תנועה ציונית דתית היא תנועה חרדית לאומית דבר לגיטימי במדינת ישראל עם המחלוקת העצומה שלי עליה אבל אני רואה בעצם המפלגה הזאת תקלה חמורה וחילול שם שמיים וכל מה שאתם רוצים אבל כאשר מופיעות קריאות ציבוריות מפי אנשים נכבדים ביותר שהם חמאס ודאעש ונאצים זה נאמר השבוע על ידי מי שהיה ראש השב"כ וזה נאמר בפורום שאני חבר בו של חוקרי פורום חוקרי התנועה, התנועה הקיבוצית זה מחזק אותם בצורה קיצונית וזה אנשים לא מבינים כי באמת יש קצת הבדל ומי שלא מבין את ההבדל הזה עושה אסון שורה אחרונה, בעיניי שיקום הציונות הדתית צריך לבוא מהיפרדות, מהחזרה לעולמו של הרב ריינס שרוב הציבור חובשי הכיפות הסרוגות עדיין שם, עדיין נמצאים שם, <עוד> אבל גם הצעירים, תאמין לי, די קרוב אליהם, הוא יכול לבוא מהתארגנות בעיניי של תנועות מוסדות ציוניים דתיים נאמנים לערכי הציונות העתיד הקלאסית המקורית ויש כאלה זה הקיבוץ הדתי וזה נאמני תורה ועבודה וקולך ורבני בית הלל ואמונה ויוצאי מימד ונציגי הקהילות אני אומר פה בשקט גם האקדמאים שבציבור הדתי לאומי כמעט ולא מורגשים ציבורית כמעט ולא וזה חבל מאוד מאוד בעיניי כל אלה ביחד היו צריכים להקים תנועה ציבורית לא מפלגה, זה הסבר ארוך, למה? שתשמיע קול ציוני דתי במדינת ישראל ותשפיע על הפוליטיקה על ידי גוף ציבורי כזה. למרבה הצער, לא נמצא עדיין המנהיגות שתענה לאתגר הזה, ולצערי הניסיונות עוד לא הצלחנו, אולי כי עוד לא ירדנו לשפל מספיק עמוק, אבל אני מאמין שרוב הציבור הציוני דתי כמה ומייחל למהלך כזה.